בוקר טוב. אנחנו מתחילים היום מיימר חדש. מיימר דיבור המסחיל עיר להרבוסו. אנחנו מצוידים בכל... לא שומעים. רגע, וכעת שומעים? 770, שומעים? שומעים, שומעים אותך, רב. שומעים, יופי, בסדר. יופי, תודה. כן, אנחנו... תכף קוטי יכניס את הצילום של המיימר, צילום של המיימר, לזהו, ונראה מה, מה נעשה הלאה. כן, לוואטסאפ. כן, כבוד הרב. נתחיל. אור ל-14 בודקים את החמץ לאור הנר. את החמץ צריך ביור. כן, דבר יש בתוספות. דאגם דמיידו ראיתה בביטול בעל מסגי, ומכל מקום החמירו חכמים בבדיקה ביור, משום דלואתי למייכלי. אם כן, כן, ידוע, ההתחלה של המשנה, של המשנה במסכת, במסכת פסחים היא אור ל-14, בודקים את החמץ לאור הנר. ואז מתחילים לדון, מדוע החמירו כל כך בחמץ שצריך בדיקה? הרי יש הרבה איסורים בתורה, כן? יש הרבה איסורים. מדוע דווקא בחמץ? אז יש כאלה שמסבירים שזה משום בל יראה ובל ימצא, יש חומרה מיוחדת. משום שיש איסור בל יראה ובל ימצא, ולכן צריך לבדוק, לבדוק שלא ימצא אכן. והתוספות מביא פה הרבה שאומר שזה מצד, כי אם היינו אומרים שזה מצד בל יראה ובל ימצא, אז מספיק לעשות ביטול חמץ. אין, מספיק שאדם מבטל את החמץ, שהוא מבטל את החמץ, אז זה... הוא מפחד שהוא ירדם אולי. אנחנו נזכיר לך, עליי, אני מזכיר לך. יאללה, נקסט. כן, אם מצד העניין של בל יראה ובל ימצא, אז מספיק, יש השבתה על ידי ביור חמץ, זה סוג של השבתה, ביטול חמץ, שאומר כל חמירה וחמיה, זה סוג של השבתה, וממילא הוא לא עובר עליו, או הפקר, או השבתה, איך שלא נסביר, וממילא אז יוצא שהוא לא עובר על בל יראה ובל ימצא, נו, אז אם כן, אז למה בכל זאת צריך בדיקה? זה מה שאומר תוספות מצד העניין, בביטול בעל מסגי, מספיק. אלא חכמים, למה הם החמירו? הם החמירו שם הוא יבוא לאוכלו, מכיוון שאם החמץ מצוי בו פיזית בבית, לא נפשית, פיזית הוא מצוי איתו בבית, אז הוא יכול לראות אותו ולאכול אותו, לכן הם החמירו לבוא ולבאר אותו ולהוציא אותו מהבית בצורה ממשית, כן. כדי שיהיה ביור אמיתי הוא על ידי בדיקה תחילה. והוא זמן בדיקת חמץ, הוא אור ל-14, כן, בליל 14. ואופן בדיקתו הוא לאור הנר, כן. הכל לוקחים במילים אור ל-14, בודקים את החמץ לאור הנר. וטעם הדבר מבאר שם, דף זין עמוד ב'. מסביר, למה זה צריך להיות לאור הנר? וכאן יש שרשרת ארוכה של הקשים ורמזים ומעברים דקים, כן, דלמדנו מציאה אמורה בחמץ, היינו שיהיה ברור דבל ימצא, ומאופן המציאה שנאמר בגבי הכסף שנמצא בסקו של בנימין, את המצומה היה על דרך חיפוש, וכאשר יחפש את החמץ ולא ימצא, אז הוא ברור שאינו. וחיפוש על ידי נרות, וזה אנו לומדים מחיפוש דירושלים, דכתיב בעת יחפש את ירושלים בנרות. ונרות למדנו מנר, דכתיב נר הווה, נשמעת אדם, חופש כל חדרי בטן.
והקשה בתוספות, ואב אלי למימר, עכשיו פה, פה יש מעבר, כן, אנחנו נצלח את זה בסוף, כן, על דרגה, אנחנו נצלח את העניין. אם כן, עוד זה הולך פה ככה, אנחנו לומדים. אור ה-14 בודקים את החמץ, לאור הנר. איך אנחנו יודעים שזה לאור הנר? אז מתחיל, אומר ככה. בדיקה, סליחה, בל יראה, בל ימצא. איך בל יראה, בל ימצא? אז הוא אומר ככה. היינו, שיהיה ברור זה בל ימצא. מאיפה? כי אנחנו יודעים שבבנימין חיפשו בשביל למצוא. כן, שהוא יחיפש החל בגדול וכלה בקטן, ואז אנחנו אומרים, נמצא הגביע בסקו של בנימין. אז בשביל, בשביל לבדוק את העניין, זה צריך להיות על ידי חיפוש. וכאשר יחפש את החמץ ולא ימצא, אז ברור שאינו, כן, אם יחפשת היטב, ולא מצא את הסימן של החמץ, ואז אתה לא עובר על בלי רואה בלי מוצא. וחיפוש על ידי נרות, חיפוש ודאי זה על ידי נרות. ברור, כל ילד יודע את זה, איך מחפשים על ידי נרות. מאיפה אנחנו יודעים את זה? אז זה לא מכל ילד, אלא לומדים את זה גם מפסוק. כתוב, בעת ההיא, אחפש את ירושלים בנרות. אז מזה שהקדוש ברוך הוא יחפש את ירושלים בנרות, אין, על ידי זה אנחנו יודעים שחיפושים על ידי נרות. ונרות למדנו מנר. עכשיו, יש לנו כתוב, נר אבי נשמת אדם חופס כל חדרי בטן. אז אנחנו לומדים, אם היית אומר שביום הוא חפש את ירושלים בנרות, אז אולי אנחנו צריכים להחזיק בשתי ידיים שתי נרות, ואז עוד הבן הבכור שלי יישא את הכף והבטת הנוצה, כן, והקטנים יחביאו את החמץ. אז אנחנו לומדים נרות מנר, כן, יש לנו גם נר אחד, ככה אני חושב, אני לא יודע, בוא תכף נראה. זה, תמיד שלומדים את המסכת הזאת, נכון? הרב זלמן אומרים כזה, מה? זה, מדלגים על זה, אבל הוא לא מדלג על זה. אתה יודע, זה כמו, אתה יודע, בקרקס יש לך, אתה יודע, אקרובטיקה כזאת על נדנדות, ואופ, זה בדיוק הוא תופס אותו ככה, והוא תופס אותו ככה, ומתחלפים בנדנדות, וזה מין, ככה כזה. זה מעבר, מעבר, כן, הלאה, אומר מביא פה הרבה, ויקשה בתוספות, דאב אל אלמים, החיפוש מנר, ולא נרות מנר. היינו צריכים בעצם להגיד כך, וחיפוש מנר, חיפוש מנרות. שנאמר ביום הוא אחפש את ירושלים בנרות, ונרות מנר, למה? שנאמר, נר אבי נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן, אז יש לך גם חיפוש עם נר אחד, למה אתה צריך לעבור? לחיפוש אתה צריך לעבור דרך החיפוש של ירושלים. כן, אז אתה צריך לבוא להגיד, חיפוש בנרות, שכתוב ביום הוא אחפש, הוא מתרץ, לחיפוש, היינו מה שכתוב, חופס כל חדרי בטן, לא קיים נר. אם כן, הרי נרות ונר הם בית עניינים. מה שכתוב, נר הוויה, נשמת אדם, חופס כל חדרי בטן, לא שהנר הוא חופס כל חדרי בטן, אלא, כן. אז יוצא אם כן, שיש לנו פה שני שלבים. יש לנו חיפוש, כן, יש לנו למצוא חיפוש, נרות, נר, וכל אחד זה עניין, כן? כל אחד זה עניין. אם כן, הרי נרות ונר הם בית עניינים. דנרות עניינם אור וגילוי, ונר אינו דווקא עניין האור והגילוי. כן? בעצם העניין של נרות זה לבוא להגיד לך שיש אור וגילוי, ועל ידו אתה יכול למצוא. ונר זה משהו אחר, ואנחנו נצטרך להתלבט עוד. צריך להבין מהו הריחות בסדר בדיקת חמץ. באמת שכן, כל ישיב ובוחר שלומד את הגמרא הזאת, אז כפי שנאמר פה בין חבורה הקדושה שלנו, שבדרך כלל בישיבה מדלגים על זה, כלומר חצים על זה, נר ונר, נרות, נר, נר, נר. ומה הריחס הזה? מה הריחות בסדר בדיקת חמץ?
בסדר, בדיקת חמץ, לא הכוונה שבדיקת החמץ לקחת הרבה זמן, אלא הכוונה בלימוד של זה. דמציאת חמץ הוא על ידי חיפוץ דווקא. ואופן החיפוש למדים מחיפוש דגביה. ובמה מחפשים בנרות, וזה למדים מחיפוש דירושלים. ונרות לומדים מנר, ובכללות העניין. זהו. קיצור, צריך להבין את זה. כן, מה שאני הבנתי בשיעור ב' בישיבה, שצריך להבין את זה, כן, אנחנו מביאים, צריך להבין את זה. אני למדתי את זה אצל רמוי של לנדו, פסוכים. אבל באותה שנה חילקו את זה פסוכים חצי שנה, וסנהדרים חצי שנה. כן. כן. ובכללות העניין אינו מובן. הלשון אור ל-14, דהה ולילה מימר, לילה 14. כן, הגמרה שם באמת, הגמרה דנה, מה זה אור ל-14? כן, מה זה אור? אור זה לילה, מלשון אורתה, או אור זה מלשון אור, כן, מלשון אור. אבל מה שבטוח אחרי כל הדברים האלה, כן, הם מביאים שאור זה ככה, ואור זה ככה, ואור זה ככה, ואור זה ככה, יש שם מערכת שלמה של ראיות, מה שברור, אור ל-14, הכוונה בהיכנס ה-14, כלומר בליל 14, ואז נשאל שם, כן, בסדר, אז אור זה אורתא, אבל למה לא להגיד אור? אז למה להגיד אור? תגיד ליל 14, בסך הכל אתה רוצה שיבינו אותך, כן? אתה רוצה שיבינו אותך, שלא יבוא מישהו ויגיד לך, תשמע, כתוב אור ל-14, מיד ב-14 בבוקר, לפני התפילה קמתי ובדקתי את החמץ. אז תגיד מה שאתה רוצה, אתה רוצה להגיד אור ל-14, למה אורתא? ואורתא זה מזה, וזה מזה, וזה מזה, כן. אלא, אז אומר, וזה למד, ומה אומר? אני צריך להבין אם כן, בכללות העניין, אינו מובן, הלשון אור ל-14, אבל למימר ליל 14. אז טוב, אני חושב עכשיו, מה זה בכללות העניין? למה זה בכללות העניין? למה זה נקרא כללות העניין? זה משהו, כן, כי זה... לא יודע. ומה הוא אומרו לאור הנר? ולכאורה, וללמי מרלי ל-14, בודקים את החמץ בנר. כן? אתה בודק אותו עם פנס, אתה בודק אותו עם נר. יש פה כאילו האמירה הזאת, אור ל-14, בודקים את החמץ לאור הנר, זה תמון בזה רמזי רמזים. את האור אתה משנה, את הלילה אתה משנה לאור. לאור הנר, בנר, אתה צריך נר. ומה, עם פתילת הנר, עם החרס של הנר, עם השעבה של הנר, ודאי שאתה בודק את זה, את החמץ עם אור הנר. אז אתה בודקים עם נר. יש, זה כמו, אתה יודע, יש ככה, תראה, נגיד, שאני, דיברתי פעם על זה, אמרתי את העניין הזה, שאור בכלל, אור, בלי להתייחס לאור של פה, כן, בלי להתייחס לאור של פה, אור בכלל, זה נקרא חיצניס, אור זה חיצניס, כשאני רואה את זה, אז אני לא רואה את זה, כן, אני לא רואה את זה, אני רואה את האור שנשבר על זה, ובא אליי לעיניים, עכשיו אתה לעצמך, אז אומר, כן, ישר, ונושר, וראינו את האור שבוקע, שנשבר על הבן אדם הזה, תגיד, אתה ראית אותו, מה אתה זהו, מה אתה מגיע לסובב לי, וללכת, מה, אתה מעבדה לאופטיקה, בית כמס החומץ זה עיר הנר, בודקים את זה עם נר, מה אתה בא מדקדק לי, ודאי שזה עם האור, תודה רבה, אז מה, צריך להיזהר, הרב זלמנוב, צריך להיזהר לא לקשות יותר מדי טוב. כשאתה מקשה יותר מדי טוב, בסוף תרוצים אין לך. תמיד צריך לשמוע את הקושייה קצת חלשה. מקסימום אחרי זה שיהיה תרוץ טוב, תוכל להגיד, ובעצם הקושייה היא יותר טובה. כן, ולכאורה ולמי, מרלי ל-14, בודקים את החמץ בנר. דמי אומרו לאור הנר משמע, דנר הוא מציאות עניין שאינו דווקא עניין האור והגילוי. כן? בסדר, זה הולך. כן. אם הייתי אומר נר, זה לא מספיק. צריך להגיד לאור הנר. למה? זאת אומרת שנר לבד זה גם כזה עניין. הרדה ממציאות זו, דנר נמצא גם, רגע.
דמאומרו, לאור הנר, מהשמד הנר, הוא מציאות עניין שאינו דווקא עניין האור. האור והגילוי, אלא דמציאות זו דנר, נמצא גם אור. מה שלאור זה, בודקים את החמץ. כן, יש ויש זהו, יש מראה בזה ביטוי כזה, כנרס לאויר. את מי הם נרס לאויר? נר, נר יש לו גם משקל. נר זה גם שוקל משהו, כן, אפשר, אתה יכול לשים חבילת נרות בשלוש שלא יעופו מאמרים, כן, הניירות של המאמרים, כל מיני דבר, אבל יש תהיה של, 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 של נר לאורו. מבין כל זה, בעבודה בנפש האדם, השאלות טובות, ויכול להיות שיש להם הרבה תירוצים על פי ניגלה, כן, ש, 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 שאף אחד לא יתייחס אליהם עוד, כי בסופו של דבר, בסופו של דבר בודקים את החמץ לאור הנר וגמרנו, כן? אבל בעבודה בנפש האדם, הרבה פעמים, שיש שינויים ויש דקויות, אז נקודת ההפרש ביניהם זה יהיה בעבודה בנפש האדם. הרבה פעמים באים ומכניסים שינוי בלשון, רמז וכל מיני תוספת ובניין, בעצם מכיוון שיש לך עניין של עבודת השם פה, ואז זה רומז את, את, את מהות האלו. להבין כל זה בעבודה בנפש האדם, הנה, בדיקת חמץ בכלל עניינו, תיקון הכלי וטהרתו, שיהיה כלי שלמה, חזקה, טובה וטהורה, לקבל את האור. אנחנו בעצם צריכים כל ענייננו להיות כלים לאלוקות. כן, אחד מהעניינים שלנו זה להיות כלים לאלוקות, אבל הכלי צריך תיקון, צריך הכנה בשביל שיהיה זכאי לקבל את האור. כן, מה זה בדיק? אז חומץ הרבי יבנה את זה ויוכיח את זה. הנה בדיקת חמץ, בכלל עניינו תיקון הכלי וטהרתו. כלומר שלנו, שיהיה כלי שלמה, חזקה, טובה וטהורה לקבל את האור. והנה, איתה במאורי אור, עוד בית סימן סעיף ה. הנה, יש לנו פה למטה את זהו, את לשונו, אז מה אכפת לנו לקרוא את זה? וזה לשונו, כל בדק מצד אחיזת החיצון שם, וצריך לחזק הבדק שלא יתאחז שם, וזה סוד בדיקת חמץ, לבדוק ביסוד נוקווה, אם יש חס ושלום איזה חיצון, אחיזה בגבורות אשר שם. כן, כלומר, בדק, יש המושג כזה גם של בדק הבייס, כן, בדק הבייס. אז הוא אומר ככה, במאורי אור הוא אומר, שכל בדק הוא מאחיזת החיצון שם. יש בכל, בכלים לאלוקות, יש אחיזת החיצוניים, יכול להיות אחיזת החיצוניים, אחיזת החיצוניים, החיצוניים באים כאילו לחלק החיצוני של הכלי, והם נדבקים לשם, כן, כמו הלכלוך מתחת הציפורניים, כן, הלכלוך בשורש השערות, שהדברים האלה, זה מקום של ניקת החיצוניים, מקומות שהקליפס יכולים להינק משם, וצריכים לחזק את הבדק, להסיר את אחיזת החיצונים, שיהיה כלי שלמה, וזה סוד בדיקת חמץ. אם כן, על פי קבולה, הנקודה היא מכיוון שכנראה עומד להיות איזה סוג של גילוי אור אלוקי, אנחנו קודם לכן צריכים לבדוק שלא יושבת לך איזה קרצייה, ויונקת את כל הזה, או כן, נגיד, מישהו, יש לו אמבות בבטן, סוג של טפיל, סוג של פרזיט במעיים, הוא יכול למות מרעב, הוא אוכל כל היום, ובסופו של דבר מי שאוכל שם זה הפרזיט, הוא בולע ובולע ובולע, ואני אוכל ומת מרעב בסוף, כן, מתת תזונה. אז כן, צריך לבדוק שלא יהיה הכי זה אלא קליפס. זה סוד לקראת חמץ, הנה כל עניין בדק, הוא קלקול ושבירה, שעל פי רוב, בא מן החיצונים הנקראים מזיקים, שיש להם עונג ונחת לקלקל כל דבר טוב ולשוברו. כך הוא אומר, יש לשון לחזק את בדק הבית, ככה כתוב. כלומר, יש לחזק את בדק הבית, כן, לחזק את בדק הבית, ככה הוא לומד פה. אנחנו, אין מה לעשות שאנחנו צריכים לצאת מהעברית שלנו ולהיכנס ללשון הקודש. כן, כי ככה, יכול להיות שבשביל הבדק צריך לבדוק. בשביל הבדק צריך לבדוק, כמו... בדק זה משהו שיש.
נכון, כי לא, יש, חש בלשון הקודש, חש, אמרנו את זה לא מתבן ברשי איפשהו, משהו בחומש, שהרבה פעמים, למשל, יש דבש שהדביש, הדביש זה התקלקל, יש לשרש, כן, להשריש, לשרש, שיש, הפועל משמש לדבר, לדבר ולהיפוכו, כן, את הבדק צריך לבדוק. כן, אם כן, הקליפס, יש בהם את העניין הזה, על פי רוב בא מן החיצונים, הנקראים מזיקים, שיש להם עונג ונחת לקלקל כל דבר טוב ולשפוע. זה מין, זה סוג של תענוג בקליפס, הקדוש ברוך הוא ברא אותם בצורה כזאת, שיש להם כיף, נחת, עונג לקלקל ולהרוס. ויש בזה כמה אופנים שונים, והעיקר שבא מצד השנאה וקנאה. כמו שאנו רואים בטבעי בני אדם, אותו, עכשיו אנחנו נכנסים ל... יש, ה... יש לנו, יש את המיניין של המנחס חינוך, יש את המיניין של ה... את, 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 את המיניין ש... של המאמרים של הרב רייץ, כן? זאת אומרת, אבל אנחנו רואים, אנחנו מהמיניין, כן? אנחנו במניין. עכשיו הוא מתחיל לתאר כל מיני נקודות אפלות בנפש. הוא אומר ככה, על הרוב, והעיקר שבא מצד השנאה וקינה. כמו שאנו רואים בטבעי בני אדם, שיש כאלו שהם אנשים גסים ופחותי הערך, אשר נמשלו כבהמות נדמו. ואין בינות להם להבין מעלת דבר נאה, טוב ויפה. מניותם שקועים בדיני גסות ואביות, מבזים הם הכל דבר נאה. וכתבי הזוללים וסובים שמליגים מבעלי חוכמה, יש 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 מציאות כזאת, יש מציאות כזאת יש מציאות כזאת, יש אנשים שנגיד יש כאלה שאנשים הם אוהבי בשר, יש איזה שם משהו, קרניבור, אם אני לא יודע איך בדיוק זה, זה שהם מצטלמים, איך שהם עושים אבייטי, ככה עושים אותו על האש, ושבי, עכשיו באת לך, מישהו בא ונעמד להם איזה קוני למל, ומתחיל להגיד להם דבר תורה, אין? עם מכנסי גולף כאלה. כן, גאו לו משיח, כן. כן, וזה הוא אומר, או אני יודע, פתאום יפעילו להם איזה יצירת אומן, הוא יאללה, נו מה, יאללה, יאללה, מה אתה מבלבל את המוח? אני עסוק פה בבניון של אילו, אני עסוק בבניינים אמיתיים, חזקים, העניין של הבנה ועדינות ודקות, אצלם זה לא אומר להם, זה לא אומר להם כלום. זה אומר, אם עד רבה, זה בכלל, זה בכלל מתייחס לך כמו אל קוני למל, כמו אל איזה מטובל. כמו שאנו רואים בטבעי בני אדם, שיש כאלו שהם אנשים גסים ופחותי הערך, אשר נמשלו כבהמות נדמו, כן? בלשון הפסוק, נמשל כבהמות נדמו. באין בינות להם, אין להם תבונה להבין במעלת דבר נאה, טוב ויפה. ולהיותם שקועים בענייני גסות ואביות, מבזים הם כל דבר נאה. זה שני עניינים, שני שלבים. ואין להם בינות להבין במעלת דבר נאה, טוב ויפה. ולהיותם, לא להיותם שקועים בענייני גסות, לא כתוב להיותם, ולהיותם, מה שהם מבזים זה מצד שהם שקועים בענייני גסות ואביות. אבל חוץ מזה הם לא יודעים להעריך, בסדר, מה, כל אחד עם הטעם שלו, אני אוהב אופרה, אתה אוהב מרוץ ג'וקים, כל אחד עם התחביבים שלו, אבל מיותם שקועים בעיני גסות ואביות, אז הם מבזים כל דבר נאה. וכתיבי הזוללים וסובים שמליגים מבעלי חוכמה, ככה זה, מה הגיע לנו הדתי, הפילוסוף, אני יודע מה, החנון הזה, ולהיות צריך לזכור
לזכור, זה לא מדבר פה על, על, על אלה עם האצבעות האבות, ואלה עם אצבעות דקות של פסנתרנית. זה לא אומר, יכול להיות שבן אדם נמצא, נמצא במקום שהוא, שהוא כולו מלמלות, והוא עבה וגס, ורק הוא היה פעם, היה פעם ברית של אחד, של אחד הילדים שלי, כן? זה הברית של אחד הילדים, ואני הכנתי את האוכל, האוכל טוב, מבית סבתא, ואחד מקרובות המשפחה הגיע, הגיע הביתה אלינו לפני, שבאו לי קפוסטו לא שקור, שבאו לי, שאמרתי, היא אוכלת כל כך יפה, אבל הרבה, זה לא אומר, זה לא הסכין ומזלג עושה את זה, זה לא הסכין ומזלג עושה את זה, עושה את זה עדין, מעודן. זה עושה, זה ספרי, זה ספרי בריח, בניחוח נימוסים. זה משהו אחר, זה שקיעה, שקיעה פנימית, אתה יכול, בוא נגיד, יש כאלה שיודעים להסתיר את זה, ולהראות שכאילו, כאילו זה עדין. וכן אומר הרי ב... ולהיות כל ינם הוא אכול ושתו, ולחיות חיי בשרים בהמיים, מבזים הם את בעלי השכל בשעת נפש ובלעג רב. זה, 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 זה לא עניין. זה, כל החיים שלי זה בשריים. נו מה? אז תגיד, מה, מטומטם, עם מה אתה מתעסק אתה? אתה מתעסק עם הבלים, עם כל מיני דקויות, עם קורי הקביש אתה מתעסק. ולכן מבזים הם הבעלי שכל בשעת נפש, ובלעג רב, מה זה שעת נפש? מה פירוש שעת נפש? זלזול? בשעת נפש, ולעג רב, זה באמת בלעג. קורא? יכול להיות, בוא תבקשה תבדוק, הנה, אתה רואה? אתה הגעת בדיוק בזמן. או רחמנה לצנן, ישנם חולי רוח בעניינם לשבור כלים יקרים דווקא. ועושים בלי דעת כלל, זה עניין אחר. אומר, בלגן. קליפס אוהבות בלגן. או שמחמת הכהות שלהם, או שיכול להיות, יש בן אדם נכנס, ישר קורע, שובר, מנפץ. כן, מחמת חולי רוח. ינם לשבור כלים יקרים. כלים יקרים דווקא, כן? דווקא, אני זוכר בזמנו אשר אמר לי, שב... אז זה מריש נשאלו, אתה היה פלגן בבית, ואתה, בום, פים, בום, והיא שברה שם, ואתה, וזה... ואז לקחה איזה פתאום כערה, כחרסינה מזמן שולשלת מינג. עצב את זה לצד, טוב, זה יקר. אתה יודע, טבע היה לי ציור של 3 מיליון על הקיר, ועם סכין יפני, לא, רגע, רגע, בוא, יש דברים אחרים לשבור, אבל פה הוא מדבר, זה סימן שהם עוד מחזיקים ראש, זה נקרא מחזיק ראש, מצאת מה זה שעת נפש? זלזול. זלזול. ומה אתה אמרת? בקור רוח. בקור רוח. זלזול, בוס. בסדר. ויש שבה, כן, אז יש כאלה חולי רוח שעניינם לשבור כלים יקרים דווקא, ועושים בלי דעת כלל. ויש שבה מצד הקינה והשנאה, כן? אני, כל היתר, אין לי נגדך משהו, אבל זה פה קינה ושנאה. וכן ברוך נס. דייצר הרע, הוא מזיק לאדם בכמה אופני היזקות בכדי לשבור את הדברים הטובים שיש באדם ולקלקל את הכלי שלו. ככה ייצר הרע, הוא מנסה להיכנס בנו במקום כזה, להרוס את התשתיות. כן, להרוס את התשתיות. זאת אומרת, שלא פה אפשרות בכלל להידבק בטוב. והנה האדם באשר, טוב, עד לכאן, הרב, תן לי בבקשה את, טוב. כן,
יום נפלא ונעים, וכל טוב לכולם. יחי המלך המושיע. פוטי להתראות, ולכולם להתראות. רב זלמן, מה אתה ראיתם? אורי, יש עליך גפורים, נציג. קוטי, איך נסדר שיהיה לכולם את המיימר? בוא נסדר, קודם כל תסגור את ההקלטה, רק. נו, מה אתה ראיתם? 28, אני מי? אוקיי, טוב להתראות. תסדר, אל תדאג. 28, 30. מה למדתי? בבליסן, מה עוד אתה?